שעל מבדק אחד. נכנס על המסעית. יש לפחות איזה שני מגדלים. אמרתי עוד אחד. יופי, נשאר מגדל ואת היחידה... כן, אוקיי, ועוד את היחידה הזאת של האוויר. נכנס על המסעית. איפה נמצא המגדל? מסעית משותה. זאת היחידת WR עדיין לא עובדת. התפגעתי בקצה. המגדלים התראו במקום. אני מתחיל להיכנס למטרות תחומיות. אין מסעיות שם. יש באג עם היחידה הזאת של העירייה, של גוב. אני הולך ללכת עם הרכבת. יופי, מי שחף עכשיו רואה את המגדל. כן, ראיתי. נכנס למשאיות דרומיות. מה זה המשאיות האלה שאתה מדבר עליהן? זה דרומי. וואו, מי זה פה נכנס עם הרקטות שיודיע? הוא מתלהב, איפה שכל האש השנייה. שם גם בניין, הבניין הזה מת? לא, שניהם.